צל הספרים, מפקדת מערך מגן, אלוף משנה יעל הס. מפקדת בעל החינוך והנוער, סגן אלוף אתי מחני. מפקדים, צוערים, הורים ומשפחות יקרות, ערב טוב. הגענו לקו הסיום. עומדות לפניכם עם דרגות טריות, אידיאלים ותוכניות לתפקידים הבאים שלנו. לא יהיה זמן בו הערכים שלנו יהיו ברורים יותר והשאיפות גבוהות יותר. הזמן כמובן יעשה את שלו ויטפטף ריאליות שמחתימה את הדרישות הגבוהות שלנו מהמציאות. בעיקר הייתי רוצה שלא נסתכל אחורה על הרגע הזה ונגיד כמה תמימות היינו עם כל הציפיות המופרכות. קצונה זו עבודה קשה וסזיפית. אנחנו נטעה. אנשים יגידו לנו לא. ברוב המקרים סביר להניח שנהיה עייפות בסוף היום. אין זה אומר שהאידיאלים שהובילו אותנו לרגע הזה, על רצפת המגרש, היו טיפשיים. ואין זה אומר שהאידיאלים צריכים להתכופף נוכח המציאות. נהפוך הוא. האידיאלים צריכים להתלבש על המציאות ולשאוף ליישר אותה. בחצי שנה האחרונה היינו ככלי שאנשים מזגו לתוכו דעות, תפיסות, חומר עיוני, מאמרים, פילוסופיה ופרקטיקה. ובדיוק עכשיו זה הזמן לקחת את כל מה שקיבלנו, את מה שהספקנו לצבור בחיים, ולהשליך את עצמנו באהבה ובאמונה על תפקידנו החדשים. אני רוצה לנצל את ההזדמנות להודות לאנשים המדהימים שליוו אותנו בספרינט האחרון של תהליך הקצונה, לסגל שלנו. בזכותכם יכולנו להגיע לרגע הזה בתחושה כל כך שלמה. תודה נוספת להורים שלנו, סוג אחר של מחנכים. יאללה, עמית צפריר! שספגו את היעדרנו מארוחות שבת פעמים אין ספור ותמכו לאורך כל הדרך. בזכותכם אנחנו מי שאנחנו. בהתאם לרוח החיל, אסכם בציטוט של יצחק שדה, שהיה מפקד הפלוגה. זהו סיכום למאמרו שבילי גבוה. דרכנו היא דרך השליחות. על כל אחד מאיתנו לראות עצמו כשליח ולפתח את כל כוחות נפשו ושכלו, את כושר הקרבתו למען השליחות. קשה הדרך, אבל היא נכונה. ורק ההולך בה אל הפסגה הוא בלבד נושם לרווחה בדרך של חיים עשירים ומלאים. שיהיה בהצלחה לכולם.